אני חושב שהוא מסכם פה באיזשהו אופן, איזשהו רעיון שזה ברור שעל היישום שלו אפשר אחרי זה לדבר הרבה, זאת אומרת, איך מיישמים אותו, אבל על העיקרון שאחדות היא לא שווה אחידות, ושאנחנו רוצים אחדות. זאת אומרת, אין שאלה שאנחנו רוצים אחדות, אנחנו רואים את הכוח של הדבר הזה. אבל אנחנו רוצים אחדות שהיא לא אחידה, ושהיא לא משטחת את ההבדלים בין האנשים, ולא מחייבת את כולם להיצבע בצבע אחד. כלומר, זה במובן הזה, אם אני משתמש רק במטאפורת העץ, אז זה עץ עם פירות שונים. עץ של חנן הגנן. זה עץ עם פירות שונים, על עץ אחד. אני זוכרת שחשבתי על זה בהקשר אחר של איזשהו מקום שדיברתי בו, שגם הנושא היה סביב אחדות, וחשבתי על השם שנתנו לסיני, שקראנו לבן שלנו סיני משה, וכשדיברנו על בעצם מה אנחנו נותנים לו, אז דיברנו על הרגע הזה במעמד הר סיני, שכל עם ישראל הוא כאיש אחד בלב אחד. וזה שבאמת צריך נס כדי שכולם יהיו כאיש אחד. וזה ברור שאנחנו לא, זאת אומרת, הציפייה היא שלא נהיה כאיש אחד. אבל שבאמת בין האחידות הזאת לאחדות הזאת יש את האחידות שהיא באמת אולי משהו ניסי שכולם הם אחד. אבל יש את האחדות שהיא ברת השגה. בת השגה, ושהיא משהו שאנחנו כן יכולים להתקדם אל לעברו. זה מזכיר לי שבתקופת הרפורמה המשפטית שמעתי ראיון ברדיו עם פוליטיקאית מן השמאל. ואז שהיא ידועה בעמדותיה, כאילו מבחינה מדינית, עמדות של השמאל, פתרון מדיני ומסע ומתן, ואז שאלו אותה, האם היא תהיה מוכנה לשבת ולדבר עם מובילי הרפורמה המשפטית. והיא ענתה בכזאת נחרצות, מה פתאום? עם אנשים כאלו אי אפשר לדבר. וזה הדהים אותי שבתוך העם אנחנו הרבה יותר, הרבה פחות סובלניים לחילוקי דעות, למורכבויות, לגישות שונות.